יאלי, אני רוצה לעבור אליי, חוקרת עתיד ויועצת אסטרטגית. מסתכלים על מדינת ישראל בתור מעצמת הייטק בכלל, אבל גם חלוצה בתור בתחומי הבינה המלאכותית. קודם כל, אני אשמח לדעת אם זה באמת נכון, ואחרי שנענה על השאלה הזאת, מה באמת מדינת ישראל צריכה לעשות כדי להיות חלוצה כזאת? אז דבר ראשון, אני אגיד שאני חוקרת עתידים ולא עתיד, כי לא יהיה לנו עתיד אחד. ואני רוצה להגיד שאני ציונית וישראלית גאה, אבל אני לא חושבת שאנחנו מהמובילות בעולם בתחום הבינה המלאכותית. אני בדרך כלל עושה סקאוטינג בכל מה שקורה בכל העולם. אנחנו כרגע במצב שבעיקרון מדובר בתעשייה שהייתה בשנת, לפני, ב-2020 היא הייתה 36 מיליארד דולרים, היא תהיה ב-28 360, היא תהיה לפי ARK Invest 30 טריליון דולרים ב-38. אני רוצה להזכיר לכולנו שסיימנו את 2019 עם תל"ג גלובלי של 88 טריליון, תחשבו מה זה אומר. ישראל כרגע, זה לא משנה על איזה מדד, אני לא אתן כרגע את כל ההרצאה בעניין הזה, אם אנחנו מקום 13 או 17 או מספר 8, אנחנו לא בין המובילות, כרגע מי שמוביל זה בעצם מרוץ די צמוד עם מגבלות בין סין ובין ארצות הברית. אני חושבת שאנחנו יכולים להיות שם, אבל זה מחייב אותנו לעשייה מדויקת. יש שישה ממדים שאנחנו צריכים לטפל בהם, יש מימד תרבותי, יש מימד של אסטרטגיה, יש מימד של שיתוף פעולה מסוג שונה לחלוטין בין המגזר הציבורי לבין המגזר הפרטי, יש לנו סוגיה של כישרון, יש לנו סוגיה של ידע ויש לנו סוגיה של שינוי מודל העבודה גם בארגונים העסקיים שלנו בארץ שבכלל לא מוכנים לסיטואציה של יד השולחן, יש להם שותפה לא אנושית לתהליך קבלת ההחלטות שלנו. יש לנו שישה ממדים, אני רק אדבר על הנושא, אני לא ארחיב כרגע על התרבות, אני רוצה לדבר רגע על אסטרטגיה. תראו, כשיש לנו שני גופי על מתחרים על באמת על ההובלה, השאלה מה אנחנו יכולים לעשות בתור שחקן שכנראה לא יהיה המרכזי. אנחנו יכולים להחליט לצורך העניין שאנחנו מתעסקים בבניית הפלטפורמה, כי בכל טכנולוגיה חדשה אנחנו מתחילים להתעסק עם הדבר הזה. אנחנו יכולים לשאול את עצמנו האם אנחנו רוצים להתעסק בקונברז'ן בין טכנולוגיות. אנחנו יודעים למשל שרובוטים הולכים להיות בכל מקום. רובוט למעשה זה רובוט שקיבל את היכולת, מערכת שקיבלה את היכולת לחשוב, לראות וכן הלאה. אנחנו נהיה עם רובוטים בבית, כמו שנאמר, ואנחנו גם נהיה עם רחפנים, וגם יהיו לנו רובוטים שינתחו אותנו. האם נכון לנו להיות במקום הזה? אנחנו יכולים להחליט שאנחנו מתעסקים בתעשייה קיימת כמו ברפואה, ולהגיד אנחנו הולכים לשים שם את כל המשאבים, ואז איפה אנחנו הולכים על פני שרשרת הערך להיות? בתחום האבחון, בתחום הטיפול, בתחום הטיפול ההמשכי. אנחנו יכולים לקבל החלטה שאנחנו הולכים להיות חלק מתעשייה חדשה שנבנית, כמו תעשיית החלל. אבל יש לנו את Web 3 כרגע, עולם שלם חדש כרגע שנבנה, אנחנו יכולים להחליט שאנחנו שם, אנחנו יכולים להחליט שאנחנו נכנסים למערכת של מה שנקרא Brain Interface, זאת אומרת כל מה שקשור בעצם לדיאלוג הרבה יותר פשוט בינינו ובין המוח שלנו ובין המערכות. יש אלטרנטיבות רבות, אני רוצה רק מילה אחת לגבי הכישרון. חבר'ה, סין מתחילים ללמוד בינה מלאכותית בגן ילדים ובבית ספר עממי, יסודי. אין לנו יכולת להתחרות עם זה. ובישראל? יש לנו מדענים שרוצים לחזור ארצה, ואנחנו לא יודעים איך לבנות להם תשתית. מתחננים לחזור ארצה. יש לנו מקומות אחרים בעולם שיודעים שלהביא טלנטים, גם אם הם לא יהודים ולא ישראלים, זה נכון. חלק גדול מהחבר'ה שגומרים כרגע PhD, או סיימו בעשור האחרון בארצות הברית PhD, הם לא אמריקאים והם נשארו לחיות שם. יש לנו מערכת, לגמרי. עכשיו אנחנו עם אינטליגנטי, חרוץ, יצירתי, אנחנו צריכים לבנות, אין לנו אסטרטגיה. צריך את אסטוניה, את אומרת, אסטרטגיה. את אומרת צריך את הראיית ארוכת טווח הזאת, לבנות באמת את האסטרטגיה הזאת. Long view, יש לנו מחויבות לא לישראל 20 כמובן, בגיל 100, יש לנו מחויבות שבעה דורות קדימה.